אהלן בנות, אני רוצה שנייה לשאול שאלה. למה לדעתכם כדאי לצאת לטיול אביב? לצאת לטיול אביב. למה לא? רגע, לאן שעולה? למה כן? לאתר של התנועה. רגע, למה לא? צודקת, למה לא חבר'ה? למה לא? אהלן, אפשר לשאול לכם שאלה? למה אתם רוצים לצאת לטיול אביב? עברה שנייה. לטיול אביב? לטיול אביב. מה, זה תמיד היה כיף. אני קצת זקן מדי בשביל זה אבל. תודה רבה. למה אתה רוצה לטיול אביב? חזק. למה אתה רוצה לצאת לטיול אביב? למה אני לא הבנתי, לא שמעתי. טיול אביב. למה אתה יוצא אליו? לא הבנתי את השאלה, סליחה. טוב, תודה רבה. ישראל בין טיול אביב. יש לך פה? טיול אביב. טיול אביב, טיול אביב. צד? צד. בצפון. צפון. תודה רבה, גבר. אהלן. שלום. אפשר שאלה? ספרי לי למה את יוצאת לטיול אביב בעצם? למה את יוצאת לטיול אביב? זה בגלל הבישולי שדה, זה בגלל הטיול הכי מגניב, מה יש? כן? זה לא גם? גם אני. תגידי, איפה טיול אביב? טיול אביב. איפה זה? טיול אביב, את יודעת איפה? זה פה. תודה רבה. אהלן, רציתי לשאול למה אתה חושב שטיול אביב הוא הטיול הכי טוב בתנועה בעצם. אהלן, למה אתה רוצה לצאת לטיול אביב? מה שעה אחי? 12? תודה. אהלן, בזמן שאתה בודק לי את התיק פה, אני אשמח לשאול כמה שאלות. בעצם למה אתה בחרת לצאת לטיול אביב? תודה רבה. אהלן, רציתי לשאול למה אתה רוצה לצאת לטיול אביב. לצאת לטיול אביב. טיול אביב. כולנו יוצאים לטיול אביב. לא מסתלבט. אתה יכול... טיול אביב? מה זה טיול אביב? טיול אביב בשבילך הוא... שלום, רציתי לשאול למה תרצי לצאת לטיול אביב. כן? וואלה. מגניב. תודה. בעצם תרצה לצאת לטיול אביב. טוב, נתראה בטיול אביב. מה? טיול אביב, אה? טיול אביב. איזה טיול, נאמין לי. חד של טיול. חופש. געגועים הביתה. חברים. הרבה חברים. אהלן, רציתי לדעת למה אתם תרצו לצאת לטיול אביב.